אדם חי לא לימד אותי. אף איש לא לימד אותי איך לעמוד, כל מי שהושטתי אליו יד החליק. אחדים הלכו, אחדים ירדו לאדמה, אף אחד מהם לא נשאר כאן בסביבה. למדתי מצללים על הקיר, מחצי אמיתות ומשתיקה במקום קריאות. ניסיתי למצוא צורה שתתאים לי, אבל לא הייתה תבנית לבני מיני. מצאתי ספר שאמר שהוא מחזיק את הדרך, דיבר על אור, אמר לי להתפלל. חשבתי שאשא את האש הזאת בעולם, אהיה כל האל רחוק, אבל מיל עמוק במעמקים, שם רק אוויר שחור נושם. אין אור, אין קול, רק האדמה ואני. דרך קירות אבן קרים שמעתי אותה קוראת בשמים, ומאותו יום דבר לא נשאר כפי שהיה בי. שום אדם לא לימד אותי, הייתי חייב ללמוד מהעפר, מהחושך, מהמעשים שעשיתי. כל אמת שאני נושא, כל קו שחרטתי, נחת בי מכם, לא הנקה לי בבושה. אבא שלי מת לפני זמן, השאיר אותי ורודף מה שלעולם לא אהיה. חתמתי על הקו, לקחתי את השם, חשבתי שארוויח את גאוותו באש ולהבה. נתנו לי פלדה קרה ביד, לימדו אותי איך להרוג אדם. סכין, אקדח או בלי כלום, רק תעקוב אחרי הפקודות, תעמוד או תיפול. 158 בנים של אמהות קראו, אף אחד מהם לא היה פנים שהכרתי. לא שנאתי אותם, לא בחרתי בסופה, אבל הם היו עושים לי אותו דבר, ידידי. עכשיו הם רוכבים איתי כשהלילה ארוך בשקט, שבו השכל משתגע. קרא לזה איך שאתה רוצה, לי לא אכפת, סתם זיכרונות שיש לי ולא רוצה שם. שום אדם לא לימד אותי, למדתי לבד, מהעפר, מהחושך ומהדם שידעתי. כל צלקת שאני נושא, רובן לא רואים, כל אמת שאני טועה, שולמה במלואה, לא שאלה בשם. רדפתי אחרי אלוהים באור שאול, במילים חלולות שלא ישבו לי נכון. כל הבטחה נשברה, כל כהן אותו דבר, רק פיות שונים, רק שמות שונים, עד שמצאתי את האמת שם השתיקה חיה. היא לא מחכה שם למחול, המלכות לא בשמיים למעלה, היא קבורה עמוק בפנים, במקום שלא מסתכלים. שום אדם לא לימד אותי, אני עומד כמו שאני, לא מעוצב בשקרים, לא קבעו לאדם. אני מה ששרד, אני מה שנשאר, אני מה שהאש לא יכלה לטבוע. לא מבקש רחמים, לא מבקש חסד, סתם עומד כאן במקומי שלי לעזאזל. שום אדם לא לימד אותי, אבל למדתי את זה באמת, ועמוד כאיש שבניתי, ריבוני ונאמן לאדום,
לבן וכחול. עם ישראל